במקום נידח בקצה העולם יש מספר יצורים שבחרו מבני אדם, אבל כדי שלא ירגישו בודדים כל בוקר שולחים לשם ילדים. בבית ספר אני זוכה לחינוך המושלם. 2 ועוד 2 שווה 5. ופה בכיתות יש מקום לכולם. יש רק 60, תביא עוד. כל ילד מקבל יחס אישי מיוחד. והמים כאן זכים כדי הים. אני מרגיש שמקשיבים לי. ילד, סתום את הפה. זה המקום בשבילי. טה-לה-לה-לה-לה-לה-לה. עניונית והנה החדשות. הנה סרטון קצר. תפסנו את המורים על חם משחקים כדורסל בהפסקה. העניינים מתחממים. נעמה, אליי. בסדר אורית, אני מנסה. המשחק התחיל. ביי. לאן אתה הולך ירון? אנחנו זוג. לא הזוג שלך, שלי לאחי שלי. עכשיו תתחילו לשחק, יש לי עוד דייט על הראש. למישהו יש פה דורדורנט במקרה? שלום, ואתם מצטרפים אלינו לעוד חדשות. נעמה מזור יוצאת לטיול בנגב. לה, או הסלע האדום. מצאתי פוספט, אבי ואראה לתלמידי כיתתי. אתם חוזרים אלינו, ואני רואה שאתם מאוד אוהבים חדשות. אז הנה 2 קטעים בלעדיים מהאודישנים של כוכב נולד שלא שודרו. כוכב נולד האודישנים 2009, קבלו את נעמה מזור. היי. חולה עלייך נעמונת! בת 46, גרה בכפר יונה, מורה ומחנכת בבית ספר הדר השרון. יש לך תחביב מיוחד? כן, הכנת רביחות למרק ושניצלים. אין עליה, רביחות לה משהו. זה שיר מקורי שאני כתבתי, הנקרא תצילנה. שלום, קוראים לי נעמה, ואני גרה בכפר יונה, ויש לי תנועה מיוחדת במינה. תצילנה, תציל. יש לנו 3 מורים מבית ספר הדר השרון. ירון, המורה לספורט, אתה תתחיל. השיר הזה מוקדש ללילך אהובתי. לב לילך, לב לילך, לוב לילך. אני ממש לא מקנא בלילך. טוב, מה המנהלת? תורך. אני מעדיפה שנלסון תתחיל. נלסון תתחילי. נלסון תתחילי. טוב, זה שיר שמוקדש לכנרת שלנו. הכנרת ריקה, אמלא אותה בשמחה. עם רוקי, עם פי, היא תתמלא. אמלא אותה, אמלא. טוב, מאיה, תורך. במקרר ישנו חלב עמיד, קדימה הביאו לי ארצח תלמיד. לשיר רציתי לשיר, רציתי לשיר, חלב עמיד. זה היה מעניין מאוד, אך לא בבית ספרנו. ביי! רגע, לפני שאתה הולך, יש לך פה דורדורנט במקרה? שוב חזרתם אלינו, והנה, כמו כל הפסקה, כל המורים נפגשים בחדר המורים. קדימה, תעלו נושאי לימוד לשנה הבאה. אני בטוח מריץ אותם שנה הבאה 7 דקות. כן, שיהיו בכושר. בדיוק כמוני. אתם ידעתם שבכל בוקר אני רצה 600 מטר? מה? בלי חולצה? כמוני? סקסי.
ועכשיו כל המורים למדו את התנועה החדשה, תצילנה, והם בביצוע חדש ומרגש. שלום, קוראים לי נעמה. נעמה. ואני גרה בכפר יונה. כפר יונה. ויש לי תנועה מיוחדת במינה, תצילה! ועכשיו, ממש לפני סיום, ביצוע חדש לשיר תצילה. שלום, קוראים לי נעמה, ואני גרה בכפר יונה, ויש לי תנועה מיוחדת במינה, תצילה!